נשמע את הדברים על מכרות הפחם והדלק הרוחני של השירה, מפי הסופר, המשורר והעורך, הרצל חקק, לשעבר יושב ראש אגודת הסופרים. הרצל חקק, בבקשה. המסע של יאיר בן חיים למכרות הפחם יודע לנוע בין גבולות הקיום האנושי. לפנינו בספר הזה תהייה אחר התנודות בין הרצון להבין את הסודות של ההוויה ובה בעת להיטלטל בין שיגעון להערה שפויה של המציאות. מכרות הפחם בשירה שלו הם אפיק חדש להיכנס למסע אפל לתוך התת מודע של הקיום כולו, לתוך החור השחור של הגלקסיה האנושית שלנו. המסע אל מכרות הפחם הוא הזדמנות למצוא מרפא, לחצוב גאולה, לדלות שקט נפשי. האם המסע הזה אכן יצלח? האם יש לו סיכוי? שיר הפתיחה מלא ציפיות, מלא מכוונות אל המטרה המיוחלת. בכל בוקר יוצא אל מכרות הפחם למצוא לי את השקט היחסי. הבית השני כמו מתאר כמה חשוב להשיג את היעד. יש למסע הזה צוהר מופלא, עיצוב נשמה חדשה. בכל יוקר מוצא את פינת הנוחם, קורא פחם חלומי, מעצב לי נשמה חדשה ומתנחם כל בוקר מחדש. מכאן ואילך אנו נלקחים אל מחוזות ההערה וההבנה. יאיר בן חיים חושף תחנות של שינויים בחייו, נקודות שבהן הוסר החושך מן האור. השירה היא מכרה פחם, והשורות קמות ושואבות מתוך האפלה הקיומית, ניצוצות פחם זוהרים. הוא כותב, בזכות השתדלות נוספת, הזדקו בי ניצוצות פחם שהיו מלאת חלקי בשגרת היומיום. השירה הקיומית, אכן משמעה יכולת לגעת, יכולת לגלות תודעה שנסתרה באופל. ניצוצות הפחם שהוא מתאר הם הסמלים לכוחה של השירה להציב לפנינו יכולת של הערה, יכולת אנושית לחשוף את המופלא שיש בנבחי השגרה. במסקה היהודית כתבו הקליפות והניצוצות החבויים בין הקליפות. יאיר בן חיים מוצא בתוך הקליפה הקיומית האפורית ניצוצות גנוזים. תיאור התהליך המדהים נותן לשאיבת הרוחניות הזכה הזאת מן הפחם שם פעולה מיוחד. הוא קורא לזה התפחמות. הפירוש של המשורר שונה מן המקובל. הוא כותב, תרתי לשחזר את ההתפחמות המפקחת שהסירה מאצלי חשכים. הדרך אל השגת השפיות הגונחת, הוא כותב, השפיות הגונחת נובעת מאותה הזדקרות של ניצוצות פחם. והתהליך מתואר כמימוש של גחמה, כל זה גחמה. יאיר בן חיים בחר במילה, גחמה, שהמוקד הבוער בה הוא החום. הוא כאילו מתחבר למילה. גחמה כאן זה מיזוג של גחלים וחום. השאיפה הפורסת הזאת, הגחמה הבוערת הזאת, מציטה לפי השיר מרווחים אפלים. הסיום של התהליך המועט הזה יוצר תחושה של קתרזיס. השגרה מאבדת את הצביון המוכר לנו. התפחמות, בדרך המקובלת, זה השתנות בעקבות שריפה. התפחמות עץ לאחר שריפתו. התפחמות עצים בעמקי האדמה, התפחמות בחשמל. לכאורה במצב הרגיל השגרתי זה בעצם אובדן הקיום. בשירה של יאיר בן חיים, שהיא נובעת מכרות הפחם הקיומיים שמעל הזמן האנושי, אנו מגלים אמת אחרת. התפחמות היא שיבה אל שורש ההוויה, לרגע האוניברסלי של ויהי אור. ההתפחמות נוגעת ביסוד המואר של השריפה, באור הגנוז הבראשיתי. יאיר בן חיים יודע לקחת את הקיום שידוע לנו כמציאות של שגרה ולמצוא בו סמנים של נצח, של אינסוף. בחלום הלילה, שהוא חלום שממש נחלץ מכוח הכבידה, הוא כותב, אולי יחזה בחלום היפה הלילה וירקוד עם הזיכרונות, ירקוד עם המלאכים, חסרי המשקל והיגע בשמי העל. תראו איך השגרה והקיום משתנים לחלוטין. כותב, פיח הפרנסה אז מתפזר עד אינסוף השמיים. מכרות הקיום שנחשפו בפנינו אכן מפזרים בחיינו פיח, כך הוא קורא לזה. הגחמה של יאיר בן חיים סוחפת אותנו אל החום והגחלים, והנה הפיח הקיומי הזה משיב אותנו בדרך פלאית
אל ניצוצות הפחם. פיח ופחם מתחברים זה לזה, ראו איזה שם פעולה נוסף בדרך המוארת הזאת. הוא כותב, נמשה מתוך ניצוצות הפחם. לא נכרה, נמשה. לכאורה בשירה שמבוססת על מסע אל מחות הפחם, היינו מצפים שאבן החיים יתאר את ההליך של קריאת פחם, נכרה מתוך הפחם. הוא בחר בנמשה, כי בעצם השורש הזה יש לו בספרות שלנו, בהוויה שלנו, גוונים של גאולה, משה שנמשה מהמים. קורה כאן מהלך מפתיע. הפחם הזה שנחצב בפואטיקה מתגלה לעינינו, אינו הפחם הקיומי השגרתי. את הפחם הזה מושים מתאומות, מן המים ממעמקים. השיר שפתח בריקוד עם מלאכים, נגד חוקי הכבידה, מסתיים בהשגת ניצוצות פחם בדרך של שאיבה רוחנית. זה מה שפורצת מלמטה למעלה, גייזר של ניצוצות. המים והאור כאן הם כוחות שמתחברים לפחם ולחושך. היכולת הרוחנית לברוא את העולם מחדש, לעצב את הקיום מההתחלה, כל אלה סוחפים את היצירה להתגלות אחרת, למצב של חירות רוחנית. הוא כותב, הוזה ובודה לי מראות בשדה הפתוח. ואני מתאווה לצמוח בתוכה, להשתכשך במפלי הגעגוע, להיספג אל השדה הפורח. בתחילת המסע למדנו על השאיפה שלו לעצב נשמה מחדש, להסיר מחשקים. בתהליך ההתעלות רקדנו עם מלאכים, נגענו בשמיים, והנה אנו עם השאיפה הבוערת הנשאבת אל הניצוצות ממעמקים. ואכן כך, עד תאומות הגענו. נחשפנו לזרמים הנמשים, התהליך של השתכשכות במפלים של געגועים. מיצוע העיצוב הזה הוא חד משמעי, ואני מתהווה לצמוח בתוכו. שוב, עיצוב מחדש, לצמוח בתוכו. שירת ההערה הזו, זמר ההתפחמות, לפנינו ניסיונות לחשוף סודות מתחת לשכבות של הפחם. הקתרזיס האינסופי הזה מייצר לא רק זרימה, זה גם תהליך של פריחה אלוהית. אני לוקח קשורה שהוא אומר, משתכן לנצח ברמת הכותרת. תהליך הגאולה יודע לדלות ניצוצות מהחושך, הפיח מתפזר עד אינסוף, ובשיר שלו שנקרא או אז, אנו עדים להמשך תהליך ההתמזגות בהוויה הבראשיתית הטהורה, הוא כותב, ההסכות המפויחות, והפסגה נסגר לזכות נשימתי לשמה. שורות השיר מכות גלים של ים, הוא כותב, עגלות הפחם מובילות להאצלה רוחנית, הוא כותב, לעגם ברוחו, ועשימו לב לשורה, או אז יקמה צילי המעצל ליישב את היותי עלי אדמות בנוחן. אל נשכח, בראשית המסע הזה, מעל הזמן, צריכנו לביטוי פינת הנוחן, להתנחם, וכאן הוא מגיע לצילי המעצל. מתוך הצל והאפלה, מקבלים זערורים של אצילות. יאיר בן חיים מתבסס על המיסטיקה היהודית, שיש בה דרגות של נשגבות רוחנית. עשייה, יצירה, בריאה ואצילות. עולם האצילות הוא העולם הגבוה מכל העולמות. יש בו רזים של שפה אלוהית. מה פלא שיאיר בן חיים תובע כאן פועל חדש. ליד האצילות הוא אומר, יקמה, יוד קוף מם עין. אין פועל כזה בעברית, יקמה. בתוך ההתמזגות הרוחנית הזו שנברת מהאפלה, מלב הפחם, זאת אומרת, יש כאן מצב של יכול לקבל כמשורר ליצור צירופי מילים מיוחדים. צירופי מילים של קדושה, ההיקמעות היא פועל שמבטא את צירופי הקודשים, הוא מגיע עד דרגת הקודש. כך, יש כאן לשירה הקיומית כוח בעצם, אנחנו רואים את זה דרך בספר הזה, להעביר מסרים חווייתיים רבי עוצמה. שגרה ועולמות עליונים נמהלים זה בזה. המילים פועלות על הקורא כהשראה ולא כתוספת מידע. המשורר בורא לו כוכב משלו, ממלכה פואטית אישית שמתחברת לאהבה. וכך הוא כותב בשיר, אני רוצה, השיר נקרא כוכב משלי. מסרטט לי כוכב משלי מרובה בשובלי תעתוע על עדן החלום. הבזק אור אחרון והדעך בעינייך. בממלכת היופי הזו יש עדן לחלום, עולם פלאי שבנוי מן המסע המסתורי לחיים. כאן אני מגיע לסיום. בממלכת היופי הזו יש עדן לחלום, עולם פלאי שבנוי מן המסע למסתורי החיים. לסיום, מחות הפחם מאירים כאן, ניצוצות הקיום הנסתרים, מראה לנו ספר
שכולו מסע אל נפלאות השירה. יש במסר הקיומי הזה תשובה מדורי דורות. בעצם מה שהוא אומר, כשיש דלק רוחני לחיים, יש מקום לשירה שנוגעת בקצוות הפלאיים הנסתרים. מכרות הפחם הם הדלק הסודי שלו. לחיו בעקבות האור הזה. שימו לב שורות שהוא מסיים. מכל מה שיש בה נמצא, הפחם הוא הדלק של חיי. והיה לנו דבריו, כי הוא, בסוף המסע, כשהוא שם הטיול הזה, והוא מזמין אותו אל המסתורים של, אל המסתורים של הבריאה, היקום, הקיום, ובעצם השירה שלו מגיעה לקצה העליון, לשמיים. הוא מסיים, בשובי מהמכרות, היקום מזמין אותי אל מרפסת השמיים. תראה לי.